עצמו כתב, הוא שאל אותי בשקט. כן, שכולנו רקמה אנושית אחת מדבקת. ומה חשבת? האמת די מפחיד. אבל את מה שהוא כותב, אני קוראת גם עם הלב, תמיד. יהיו כאלה שלא ירצו לחזור לחייהם הקודמים, למקום עבודה שחנק ודיקה אותם שנים. יצאו מהעונות, יצאו מאלוהים, יעזבו את בני זוגם, יחליטו להביא או לא להביא ילד לעולם. ואפשר שיתגלו בהם סימנים מענגים של תום, ואולי גם ארוך, אולי ארוך פתאום, אולי ארוך, אולי ארוך פתאום, יעשה לה חוקים. האמת, אנחנו מדברים על זה הרבה, אני ואת, על איך הילדים גדלים ואנחנו רצים, ועוד מעט יהיה כאן בית ריק, ועל הורינו היקרים שלא יהיו כאן לתמיד. קשה לחשוב על זה, וקשה עוד יותר להגיד. יהיו כאלה שישאלו את עצמם לראשונה על בחירות, על ויתורים, על פשרות, על החיים שלא העזו לחיות, ויתינו ספק בכניעה לחרדה, והאם באמת גזרה משמיים היא המלחמה. ואפשר שיתגלו בהם סימנים מענגים של תום, ואולי גם ארוך, אולי ארוך פתאום, אולי ארוך, אולי ארוך פתאום, יעשה לה חוקי. יושיט הוא איך זה שבעולמנו העשיר הפער בין אדם לאדם כל כך אדיר, ולא לכל תינוק הזדמנות שווה, והטבע נענק תחת עול הצריך. את כל השאלות טוב שנשאל היום, אולי ברוך, אולי ברוך פתאום. ואפשר שיתגלו בנו סימנים מענגים של תום, אולי הרוך, אולי הרוך פתאום, אולי הרוך, אולי הרוך פתאום, יעשה לה חוקי. הילך, איזו מילה. הילך, הילך, קחי לך הזדמנות שנייה, דרך חדשה.